ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים למשכן לילה, שבוע טוב ומה שלומכם. אנחנו כאן במשכן לילה, ישבנו בסוף השבוע האחרון והבטנו בעיניים קלות על המתרחש בחברה הישראלית. מחד, אנו ממשיכים לעלות במספרי הנרצחות והנרצחים בישראל, לנו זה לא משנה אם הם יהודים או ערבים. אולם, אנחנו כן מביטים בתופעה וקולטים שיש כאן בעיה שממוקדת באזרחי הערבים של מדינת ישראל. המספר עם תום חודש ספטמבר האיום והנורא הוא 100. 100 נרצחים ונרצחות. חישבו על זה. 100 גברים, נשים וילדים שלא ישובו לעולם לחיבוק של בני זוג, הורים, חברות, חברים, משפחה ועוד. אלו הם אנשים שבחלקם לא עשו דבר מלבד להיקלע לעימות בין עבריינים. אני יודע שיש אבילים ואבילות רבים בישראל שחושבים שהפתרון הוא או שיטור יתר, שבק או אפילו צבא. אך לא כך היא. הבעיה היא לא רק המשטרה או השיטור. ונגד גורמים אזרחיים פליליים לא מפעילים צבא או שירות ביטחון כללי. למרות שאנחנו עדיין משוקעים בתפיסה, כי חלק מאזרחי המדינה שחיים כאן הם חיים בחסד ותחת שלטון צבאי, לא כך הוא. נכון, שיטור הוא חלק מהבעיה, אולם הבעיה היא הזנחה ארוכת שנים של 25% מכלל האוכלוסייה בישראל. הבעיה היא תשתיות קלוקלות, צעירים ללא מעש, תפיסה של לא שווים בכלל מול שווים מאוד מאוד. והבעיה היא כן, גם הכיבוש, כן כן, גם הכיבוש הוא בעיה. כשאנחנו במשכן לילה עמדנו מעל הבמה הזו ואמרנו, זה יזלוג לתוך החברה הישראלית. ראינו את זה קורה. האלימות שהופעלה נגד שוטרים בכפר קסם בשבוע האחרון הוא פטיל, שהיה ארוך מאוד ומתקרב יותר ויותר לליבת החברה הישראלית. אני יודע שיש כמה גזענים ולא חכמים שימשיכו לנבוח על אלימות מובנית, תרבות קלוקלת, במקום להישיר מבט למצב הגרוע. היום שבו הם יאכלו את מילותיהם קרוב מאוד. זוהי דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות, שידור חי, גם בטוויטר וגם בפייסבוק. אפשר להיכנס, לשאול שאלות, להעיר הערות בשפה יפה. בטלגרם אנחנו ערוץ הכי נחשב באינטרנט, חפשו חמל ערוץ כנסת. יש לנו ערוצים מדהימים באינסטוש ובטיק טוק. תודה רבה ליוסף התנמי על התרגום לשפת הסימנים, ואיך אומר מישל, ראיתי ולא האמנתי. גם מספרי ההרוגים וגם הבלגן בכפר קאסם. שלא תזוזו, משכן לילה מעברון ומתחילים. הנה אנחנו פה, ערב טוב, שבוע טוב, יום ראשון שלנו מתחיל השבוע. אני יכול להגיד בסערה גדולה, כן, זו סערה. מספרי הנרצחים בארץ ממשיכים להאמיר. האלימות גולשת. אנחנו נדבר על הכל היום בתוכנית. אני רוצה להתחיל מלהזמין אל הדיון הראשון, שניים בהתחלה לפחות. שירין פלח סייב, כתבת הארץ 21, יוזמת מחאה חיי ערבים אינם הפקר. ערב טוב שירין, מה שלומך? עורך דין רידה ג'אבר, מנהל מרכז אמן, המרכז הערבי לחברה בטוחה. ערב טוב רידה, מה שלומך? טוב. סביר מינוס, אבל בסדר. אני שמח. רגע, הנה אני פונה שוב פעם לשירין פלח סייב, כתבת הארץ 21, יוזמת מחאת חיי ערבים אינם הפקר. ערב טוב שירין. ערב טוב, הני. אני ברשותכם מתחיל עם שירין. שירין, תשמעי, דיברנו בשבוע שעבר, את ואני יודעים שהסיפור הזה לא מתחיל ונגמר בשיטור. בואי תני לנו רק סקירה קצרה של מה קרה בימים האחרונים ולאן זה הולך.
אז מה שקרה היום בממשלה, התכנסו ראש הממשלה עם שר הביטחון ועוד כמה חברי כנסת ושרים כדי לקבל החלטה מה עושים בנושא של הפשיעה והלימוד בחברה הערבית, והדבר הבולט באמת זה עניין של כניסה של שבק ושיתוף פעולה עם צהל לטיפול נקודתי וממוקד באיסוף נשק ואכיפת יתר, וגם קידום חקיקה שהיא תתמוך באכיפה. אין לנו כרגע באמת תוכנית שאפשר להניח אותה לשולחן. יש פה הצהרות שהן ממש לא ברורות ולא מקבלים תשובות בעצם והבהרות למה שקורה. שירין, כן. בסוף שבוע האחרון כמה נרצחו מיום חמישי שדיבר? אנחנו עומדים על 100 נרצחים, ואנחנו עד סוף השנה אנחנו נעבור את 100, ויש עכשיו גם שני קורבנות שהם נפצעו, לא נרגו, שני ילדים, אז יש גם חפים מפשע שנפצעים בעקבות הפשיעה והאלימות ואירועי ירי שהם תורכשים. כן, ברשותך אני רוצה לצרף אלינו את וואטפה ג'בלי. אוקיי, אומרים לי שלא, אני מצטער. אז אני ברשותך אעבור לריזה. ריזה, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב. תשמע, אנחנו נמצאים בלופ, נכון? זה לא ייגמר, ואני יודע שכל המדינה געשה ורעשה על מה שקרה עם השוטרים בכפר קסם, שראינו את זה. כמובן צריך להגיד שלא המשטרה שלטה בדרך שבה המידע הזה יצא לציבור, והאלימות מתחילה לגלוש עוד ועוד ועוד. צריך להגיד מה שקרה, המפגש בכפר קסם הוא בעצם מול אנשים שהם כמו משמר אזרחי, נכון? נכון, השמירה בכפר קסם היא כבר נמצאת הרבה שנים שם, והיא מספקת לאוכלוסייה הגנה מסוימת, כאשר המשטרה בעצמה לא הצליחה לעשות את זה. כך שיש פה משהו שהוא מדהים מבחינת איך האירוע הזה הגיע למצב של פגיעה של אזרחים, גם אם הם נותנים שמירה שהם פוגעים בשוטרים. הדרך הרגילה הייתה אמורה להיות שאלה שני גופים שמשתפים פעולה ומספקים ביחד בצורה משלימה ביטחון לתושבים, אבל הסיפור הוא יותר עמוק מזה. המתח עם המשטרה הוא מתח תמידי, הוא קיים, ולכן הוא מגיע, יש לו מבעים של, הוא מגיע בכפר קסם, יגיע גם, היה במאי, ויגיע גם בעתיד. זהו, אבל אתה יודע, אם אנחנו מסתכלים על המספרים, בוא נסתכל על השנים האחרונות. אני בדקתי מ-2014. ב-2014 במדינת ישראל נרצחו כ-54 אזרחים ערבים, לעומת 38 אזרחים יהודים. מה קורה מ-2014 אם אנחנו מסתכלים על המספרים? עלייה תלולה. הדבר הקבוע הוא שבכל שנה יש עלייה. ב-2020 יש 113 נרצחים, כך שיש, המספר הוא הכפיל את עצמו, יותר משהכפיל את עצמו, והשנה הזאת היא שנה שעדיין לא הסתיימה, ואנחנו נגיע למספר יותר מ-113, כך שכל הזמן המגמה היא בעלייה, והמדהים שגם עכשיו כאילו מתעוררים, אני אומר לך בכנות, לשמוע את ראש הממשלה, גם הנוכחי וגם הקודם, וגם שרי ממשלה, כאילו שהכל מתחיל מהרגע הזה, ועכשיו אנחנו נטפל, כאילו 10 שנים שזיהו את הבעיה, התרענו על הבעיה, אמרנו שזה הולך להיות פה אירוע שהוא חסר תקדים, קורה ולא עשו שום דבר. אוקיי, אני רוצה ברשותך לפנות לוואטפה ג'בלי. וואטפה היא ממייסדות אמהות למען החיים. ערב טוב וואטפה, מה שלומך? ערב טוב, שלום לכם, מסע אל חיר. מסע אל נור. וואטפה, אני מבין שאת שכלת את בנך? כן. ספרי לנו קצת על בנך, מי הוא, מאיפה הוא, בן כמה הוא היה, ואיך זה קרה? אבא שלי הוא בן 26, הוא נשוי לאבא, ונשוי לאבא לילדה, הייתה בת 3 חודשים אז, סליחה. היה לנו שכנים ילדים ממש, הם מסוג של ילדים מאוד מופרעים, ילדים מוכרים למשטרה, ילדים מוכרים לרווחה, ילדים מוכרים לשכונה.
והיו לנו כל מדי פעם עושים לנו כזה כל מיני בעיות, כל מיני, לנו יש עסק קטן של מיני מרקט קטן, מיני מרקט שמתברנס ממנו המשפחה ועוד שתי משפחות, והילדים האלה כל פעם היו עושים לנו כל מיני בעיות, נו מביאים להם את הרגל, כאילו תמכנו במשטרה, נתנו כבוד למשטרה, נתנו כבוד לחוק, לא היינו מגיבים להם כמו שהם היו עושים. הרבה פעמים הייתי מביאה להם את המשטרה, ונראה לי שפרינציף שאני הבאת להם את המשטרה, את המשטרה שלא עזרה לי ולא עשתה כלום בקטעים האלה, אז נכנס אחד מהם, היה פעמיים קודם ירי על הבית. ירו על הבית והמשטרה ידעו שירו על הבית. לנו מי ירה בבית לא היה ידוע, אחר כך זה גלי. והיינו בטח מביאים את המשטרה. אוקיי. ואני הייתי אז, הייתי גם אמא עומדת ממשרד רווחה, הייתי מקבלת. אבל אני רוצה להבין, אחרי שירו פעמיים על הבית וידעו שיש איום על הבית, באו וירו בבן שלך? ונכנסו לתוך המקולת, לתוך הסופרמרקט. וזה... ירו. הילדים, זה מצולם במצלמות במעגל סגור? מצולם במצלמות, יותר מ-16 מצלמות היה על הבית. זאת אומרת שבעצם פה היה מצב שכולם ידעו מה קורה. כולם ידעו מה קורה, ובמקרה של הבן שלי מהרגע הראשון, אפילו לפני שהם יעלו את הבן שלי לאמבולנס, כבר היה כל השכונה וכל העיר מדבר מי רצח את סעד זבאלי. כולם, אחד דיברו את זה אשכרה. מה המשטרה אמרה לכם אחרי שהמקרה קרה, ובטח שיתפתם איתם את ההקלטות והכל? המשטרה הייתה כמו כל רועת הייתה, והם פינחו את הרצח אחרי 4.5 חודשים. למרות הצילומים שסיפקתם להם מ-16 מצלמות? לא רק את הצילומים, כי כן, למרות העדות של השכונה והשכנים ואת המצלמות, ובמשך 4.5 חודשים האלה אני הפסדתי עוד ילד, בן 28, הוא גם אבא לבן ובת, אבל הוא נפטר מהכעס, כי פתאום ככה תקתק, היה לו סרטן דם, ולא אוכל להחזיק מעמד עם הכימותרפיה, ולא החזיק מעמד מהכעס על האח שלו. אני מבין, ואת חלק ממקימות האימהות למען החיים, מה אתן עושות? אני כמעט הראשונה או השנייה מהמאבק הזה. ומה אתן עושות? אנחנו מנסים תמיד לבקש את השוויון ולבקש את החוק האמיתי, שלא רק נרגיש שהחוק זה רק עלינו, או רק רוצים להרגיש שהחוק גם זה בשבילנו. אני מבין. ואת בעצם מאבדת בן אחד בירי ובן אחד שנפטר ממחלה קשה, ואת ממשיכה לנסות להגיע למצב שבו יהיה אפשר לחיות בשקט ובשלום. אני עוד יש לי ילדים ועוד יש לי נכדים ועוד יש לי חברים ויש לי אהובים, ואני גם כואב לי מאוד על הבן שלי, וכואב לי יותר כל יום שאני שומעת עוד רצח ועוד רצח. אני מבין. וואטפה ג'בלי, אני רוצה להודות לך שהצטרפת אלינו, שיהיה לך ערב טוב ושלא תדעי עוד צער. תודה רבה לך. תודה לך. אני חוזר אלייך, שירין. שירין, את שומעת, ואנחנו מדברים פה על אישה שגם ניגשים למשטרה, גם מצלמים את האירועים, גם מצלמים את אירוע הרצח, גם יש ניסיון להפסיק את האלימות, ועכשיו כשמדברים על זה, יש תחושה שבעצם השיח על זה מגיע בעקבות הוידאו הזה שיצא, של המכות שחטפו השוטרים, שצריך לציין שאנחנו מתנגדים לאלימות הזו, ואלימות מכל סוג? אני רוצה להבהיר את השאלה, סליחה, אני לא כל כך... השאלה שלי, האם בעצם, תשימי לב, כולם מדברים על שיתוף פעולה, עולה וואטפה ואומרת, שיתפנו פעולה, ניגשנו למשטרה, אמרנו להם שיש פה בעיות, אמרנו להם שיש ילדים שעושים בלגן, נתנו להם את המצלמות הבטחה, והרצח מפוענח אחרי 4.5 חודשים. השאלה היא, בעצם כולם חיכו לפיצוץ הזה, למה שקרה עם השוטרים בכפר קסם. לצערי הרב, מה שקרה בכפר קסם הוא באמת תקרית וטעות, והסיקור התקשורתי באמת נפח את האירוע, והם חיכו לזה כדי להבליט את החברה הערבית כחברה אלימה. אבל מה שקורה בפועל, וואטפה ג'בלי היא לא היחידה, יש עדויות גם צולמו וגם שודרו בתקשורת, המקרה של וופא עבאהרי שגם ביקשה עזרה,
ובסופו של דבר נרציחה. העניין של מדיניות אכיפה כלפי ערבים, זה אם לא משנים את התפיסה הזאת ולא משנים את המדיניות הזאת, אז האירועים המשיכו לקרות ותיקי הרצח לא יפוענחו. דרך אגב, אני רוצה רק לציין שלפי אחת הכתבות שפורסמו לאחרונה בארץ, רק מכל מקרי הרצח שהתרחשו שנה שעברה, רק 21% מהמקרים פוענחו, לעומת 72% בחברה היהודית. אז אתה יכול לראות את הפער בין הטיפול גם בתיקים והפענוח. כן. מה שאומרת וואטפה, הוא רק מאשש את הדברים שקורים בשטח. כן, ריבה, אתה חושב שההכנסה של שיטור יתר, צבא, שבק לתוך הגורמים האלה, זה הכיוון הנכון וזה יעזור לפתור את בעיית האלימות? בוודאות לא. אני רוצה לקשור את השאלה ששאלת את שירין, כי שאלה עקרונית ומהותית, בטח. לתשובה שלי עכשיו. מה שקרה, שהסנטימנט של העניין הזה, של למה התקשורת וגם הציבור הישראלי יהודי מתעניין במה שקרה בכפר קאסם, זה לא בגלל שיש אלימות בתוך החברה הערבית, זה לא מעניין את הציבור היהודי. מה שמעניין אותם עכשיו זה הפגיעה בסמל של שלטון. כאילו, הקבוצה הזאת בכפר קאסם, כאשר אתה רואה שהם בגעו בשוטר, הם בגעו מבחינתם בכבוד הלאומי של היהודים. זה המסגור. ולכן יש איזושהי נתינה עכשיו, וזה מסוכן לדעתי, לקחת את הסיפור הזה שהוא אזרחי לחלוטין בתוך החברה הערבית של אלימות שהיא גואה, ואנחנו כל החברה מגויסת לבקש מהמדינה לבוא ולעשות דברים מהותיים בתוכנו. המסגור עכשיו הופך להיות משהו שהוא במסגרת של ערבים מול המדינה. המדינה צריכה להחזיר את העניין המשילות, הכבוד שלה, ולכן אנחנו מכניסים את השבק, מכניסים את הצבא. המסגור הזה שהוא לאט לאט נכנס לזירה, הוא מאוד בעייתי מבחינתי, כי הוא הופך את העניין הזה של משהו אזרחי, משהו שאנחנו רוצים לטפל בו במסגרת שהיא יותר במחלוקת, יותר בלהכניס אותה, היא לא תקדם אותנו. זהו, אבל אתה יודע, ריבה, אני שומע אותך ואני מסכים איתך. אני חושב שכל החשיבה הזאת, בוא גם לא נשכח, בוא נודה אני ואתה, עד שנת 1967, אתה והוריך חייתם תחת משטר צבאי. ויש נטייה לסקטור היהודי ובכלל המדינה לדבר על הערבים בתור איזשהו בעיה ביטחונית, גם האזרחי מדינה, אני מוסיף את זה. עכשיו, אתה, במקביל אני חייב לשאול אותך, אז מה הפתרון? תשמע, יש כמות כלי נשק מטורפת. אני גם מסכים שהזליגה היא מתוך הצבא בעיקר דרך יהודים שמוכרים כלי הנשק. אבל מה הפתרון? איפה אתה רואה את הפתרון? הפתרון שהמשטרה תעשה את העבודה שלה, וגם הצבא יעשה את העבודה שלו במקום שלו, בתחום האחריות שלו, וגם השב"כ יעשה את העבודה שלו בתחום שלו. הזליגה הזאת של ביטחון, להסתכל על החברה הערבית, להחזיר את התפיסה הזאת בצורה יותר לגיטימית בתוך המרחב האזרחי, הזליגה הזאת היא לא זליגה שאנחנו יכולים כמיעוט להסכים לה. מיעוט שיסכים ש... השב"כ, של שירותי הביטחון, של קבוצת הרוב, שיש לנו איתם, שהמדינה מייצגת אותם, במבנה, עכשיו אני מדבר על, כן. על התמונה הכוללת. אם אנחנו נסכים לזה, אז אנחנו נסכים שהרוב יסתכל עלינו מהפריזמה הביטחונית. לכן צריך לקחת, אני עכשיו מדבר איתך תכלס, מה צריך לעשות? יש כלים לשב"כ שצריך לתת אותם למשטרה, שהמשטרה תבצע את הפעילות הזאת, זה יהיה ברמה האזרחית, המערכות השלטוניות מודעות לזה, מערכת המשפט מבקרת את זה, הגבול בין ביטחוני לאזרחי נשמר, גם, ולכן התמונה הכללית, אנחנו לא צריכים לאבד את נקודת ההסתכלות שלנו, כי אנחנו כפסע לאבד את נקודת האיזון שהיא מאוד חשובה לנו כאזרחים. בסופו כן. של דבר, לא, אני חייב לשים רגע אלימות, נקודה. אנחנו רוצים להישאר אזרחים. זהו, וזה העניין, ואני רוצה לחזור רגע לשירין. שירין, שאלה אחרונה, ותראי, יש הרבה קישור בין התפיסה שבעצם הערבים במדינת ישראל חיים כתת קבוצה, לא רק ברמה של קבלה, אלא גם ברמה של תשתיות. אני חייב לשאול את השאלה, כי הרבה מדברים על זה. הכיבוש הוא חלק אינטגרלי מהבעיה. זה עולה בכלל? מישהו מדבר על זה?
אין ספק שהכיבוש יש לו פגיעה. אם אנחנו נסתכל על התשתיות ועל המרחב הציבורי, שהוא הולך ומצטמצם עם השנים, ויש לו מעט סכסוכים ומקרי רצח שמתרחשים בגלל סכסוך על המרחבים הציבוריים, וכן, קבוצת מיעוט שהיא מקופחת, וכל הזמן מרגישה בקיפוח, גם בהתנהלות מול גורמי האכיפה, וגם הקושי באמת לקבל שקבוצת מיעוט מבטאת את הצורך בשוויון, באכיפה ובחלוקה הוגנת גם במשאבים. זאת אומרת, זה משהו שהוא מתמשך, זה מצב שהוא נפיץ, ומומחים הזהירו על המצב הזה עוד שנים לפני כן. ומה שאנחנו רואים עכשיו זה רק הקצה הקרחון של גורמי העומק. לצערי הרב, כן, שבזה לא מדברים, בזה לא נוגעים, ורק מדברים על שיטור יתר ואכיפה והכנסת שבק וכל מיני יחידות מיוחדות, שהם רק פלסטר לפצע המדמם. כן, נזכיר שראש הממשלה היה באום ואמר, אנחנו לא קיים כל בוקר ומתעסקים מזה, מסתבר שמיד אחרי הסוף שבוע, כן. אני רוצה להודות לשניכם, עורך דין אלי דג'אבל, מרכז זמן, שירין פלסאב, הארץ 21, תודה רבה לכם, אני בטוח זה לא הפעם האחרונה שאנחנו נדבר לצערי. לצערנו. כן, תודה רבה ליזה, תודה רבה שירין. אל תזוזו מעברון, אני חוזר מיד, נושאים חשובים לטפל בהם. באייטם הקודם אני חייב לכם תגובות. פנינו לשר לביטחון פנים עומר בר לב ולמשטרה להתראיין או להתייחס בכתב. פניותינו לא נענו עד לשלב זה של התוכנית. פנינו גם לסגן השר לביטחון פנים יואב סגלוביץ' שהיום התמנה לכל הנושא של הטיפול בבעיית האלימות, שנמסר ממנו שהוא לא יכול להתראיין, אבל נמסרה תגובה. היום מוניתי להיות הפרויקטור הממשלתי לטיפול בפשיעה ואלימות בחברה הערבית. המצב הוא מצב חירום והממשלה מתייחס לכך בהתאם. כלל רשויות האכיפה והמשרדים ירתמו למאבק משולב על מנת להחזיר חוק וסדר וביטחון אישי ביישובים הערבים. אנחנו מודים לחבר הכנסת סגלוביץ', סגן השר סגלוביץ', על התגובה. אנחנו מצפים שתבוא אלינו כדי שנוכל לשאול אותך שאלות לגבי מה שאמרת. ומעניין לעניין, אני עובר לעוד עניין. כולם מסתובבים עם הטלפון, והדבר הכי חשוב בטלפון זה, הנה התו הירוק שלי, חוץ מהשידור החי שלנו בטוויטר ובפייסבוק. ואני, על מנת לדבר על התו הירוק החדש וכל מה שקורה במדינה, מרב כהן, כתבת הבריאות של וואלה, מצטרפת אליי. ערב טוב, מרב. ערב טוב. ובטלפון גם הצטרפת אליי פרופסור גליה רהב, מנהלת המחלקה למחלות זיהומיות, שיבא תל השומר. ערב טוב פרופסור רהב. ערב טוב. ברשותך אני מתחיל עם מרב. מרב, ראש הממשלה מצד אחד תוקף את צמרת המקצועית של משרד הבריאות, מצד שני השר פתאום אומר שהוא מרועיד בוא נקרא לזה האפקטיביות של התו, כי מדברים על זה שבחוץ יוכלו לשבת ללא בדיקת תו. מה קורה פה? תמקמי אותנו במרחב, בבקשה. נכון, אני מסכימה שהפערים בין שבוע שעבר לשבוע הם מאוד גדולים, ששבוע שעבר גם קבינט המומחים, שפרופסור רהב וחברה בו, הוציא מכתב מאוד מאוד קשה, שבו הוא מבקר את מדיניות הממשלה, והם בעצם אומרים שהמדיניות הממשלה צריך לחשוב עליה פעמיים. והנה עוברים 10 ימים, ואנחנו כבר נמצאים במקום של הקלות. אני חושבת שמשרד הבריאות הגיע למיצוי במספר המתחסנים בבוסטר או בחיסון הטרי, מה שנקרא, ויכול מאוד להיות שמהרגע הזה אנחנו נראה ירידה בתחלואה גם מאלה שכבר התחסנו, אבל מצד שני יכול להיות שלא. יכול להיות שעכשיו בעצם בקבינט הקורונה עלה בעצם שהיישובים הערביים הם היישובים האדומים, בגלל שבכל חודש תשרי המשיכו שם לימודים כרגיל, לעומת הציבור הכללי שהיה חופשה. ועכשיו כשהלימודים חוזרים ללימודים רציפים, יכול מאוד להיות שאנחנו נראה את אותה עלייה אצלנו במגזר הכללי.
ומזה חוששים במשרד הבריאות, ולכן רק בעוד שבוע, פחות או יותר, יתחילו ההקלות במקומות פתוחים שיש בהם תו ירוק, יהפכו להיות תו סגול. כמובן שזה מסמן לכל אלו שלא התחסנו, אין לכם למה למהר. וחסרים לנו המון כאלה, אנחנו מדברים כמעט על 1.5 מיליון אנשים שאיבדו היום את הסטטוס החיסוני שלהם ואת התו הירוק ועדיין לא התחסנו. הקופות מדווחות על עלייה במספר המתחסנים, אבל זה לא מגיע למספרים שלנו. אוקיי, אז אני רוצה רגע ברשותך לפנות לפרופסור רהב. פרופסור רהב, יש לי שאלה, משבוע שעבר שבו דובר על מה הממשלה, כמה ראש הממשלה אינו שבע רצון מהדרג המקצועי במשרד הבריאות, לשבוע המהפך שעובר שר הבריאות, יישור קו בין גורמי המקצוע לשרי הממשלה מדובר, הורדת התו הירוק למקומות בחוץ, מתווה מגן חינוך שבו יקוצרו ימי הבידוד, זה קפיצה מקצועית בריאותית או שזה קפיצה פוליטית מהלחץ? תראה, מה שאני יכולה להגיד זה כזה דבר, שקודם כל זה נכון שהמספרים נורא ירדו, בהחלט בשבוע האחרון סוף סוף רואים את האפקט של באמת של הבוסטר ושל החיסונים בכלל, גם אלה שלא התחסנו, לקח זמן, אבל סוף סוף רואים את זה. פרופסור רהב, 3 ימים. אנחנו מדברים על 3 ימים מהצהרת ראש הממשלה עד לפתאום 180 מעלות במשרד הבריאות. אז רגע, 180 מעלות, אני אומרת עכשיו את דעתי הפרטית, קודם כל אני אומרת הרבה זמן, לא 3 ימים האלה, אלא מאז שהתחילו לצאת הבוסטר ועד שרואים את האפקט עכשיו, זה באמת לקח הרבה זמן יחסית, כי אנחנו כבר ראינו ימים על ימים עם 10,000 נדבקים, עם בתי חולים מלאים, עם טיפול נמרץ מלא, בלי שקורה, בלי שיש לנו משהו לעשות, זה אי אפשר לעמוד ולשלב ידיים ונגיד נחכה ונחכה. עכשיו אנחנו למעשה, כל ההמלצות שלנו על קטע של הגבלות, בהתקהלויות וכו', זה היה הרבה קודם. זה נכון שזה עלה לכותרות ואמרנו די, המספרים לא יורדים. אבל ההמלצות היו באמת הרבה קודם, ואני חושבת שאם באמת היינו עושים את ההגבלות האלה קודם, יכול להיות שהיינו יכולים למנוע הדבקות ומוות. אז בואי נרגיע את הציבור. כרגע, לפי התוכנית שבה יוצאת, שבו לא יזדקקו אנשים לתו ירוק, על מעט לשבת במקומות בילוי בחוץ, הורדת מגן החינוך שבו מקצרים את ימי הבידוד עבור תלמידים, והתפיסה שבעצם סריקות ברקוד באירועים במקום רק תעודות זהות, זה בסדר? אנחנו נמצאים במצב טוב? אנחנו יכולים להתקדם? אתה יודע מה? אני חושבת, אנשים צריכים להיות בחול, לא שאני הייתי, כן, אבל אני שומעת מכולם, כל מי שחוזר מחול, נדהם הפער של ההתנהלות בחול ובארץ. וזה כולל משמעת, זה כולל שאין דבר כזה בלי מסכות. בחול כולם, אני מדברת על מדינות אירופה, ארצות הברית, כולם נמצאים עם מסכות, בלי יוצא מן הכלל. כולם עם תו ירוק, ואנשים לא מקטרים ולא רוצים רק להוריד, להוריד, להוריד. ויש שיתוף פעולה נהדר, אנשים ממושמעים הרבה יותר מאצלנו. אז אני עכשיו האמת, אני קצת דואגת. למה אני דואגת? סוף סוף הגענו להישגים של באמת ירידה. בואו נשמור עליהם. עכשיו נפתחים הבתי ספר. כן יש סיכון לעלייה בתחלואה. בואו נשתף פעולה. נהיה באמת ממושמעים. פרופסור רב, את מזהת הדפוס כמוני? ירידה, משחררים קצת, כולם משתוללים כי במדינת ישראל לאף אחד לא אכפת מכלום, וסולידריות וערבות הדדית ירדה לרצפה, ובום, עוד הפעם עלייה, זה מה שיקרה? אני רוצה להגיד לך שזה, אתה יודע מה, זה לא כל כך יורד גם, לא ירד. אז עכשיו ירד קצת, ובוא נגיד עוד יותר, האנשים בגל האחרון, וגם אולי קצת בגל השלישי, אין משמעת, אתה רואה אנשים, אין, אף אחד לא שם, אולי אני מגזימה אף אחד, אבל המון אנשים לא שמים מסכות. אתה הולך למקומות, אתה רואה, אין כאילו, אין קורונה. וזה לא קורה במדינות אחרות, ואני חושבת שזאת אחת הבעיות okay. שבאמת הגל הזה. תשארי איתי רגע, פרופסור רב, מרב, יש לי שאלה. במשרד הבריאות, מה התגובות של האנשים כאילו לשינוי הזה, בתוך כמה ימים מאז האמירה של ראש הממשלה שיש בעיה עם הדרג המקצועי? מה הם אומרים?
אז קודם כל ההחלטה להקל הגיעה מאוד מאוד מאוחר, הגיעה רק ממש אתמול בלילה, היום בבוקר, הגיעה החלטה להקל, לכנס את הקבינט הזה כדי להקל בהגבלות. עד עכשיו הם היו מאוד מאוד סקפטיים ומאוד ביקשו לחכות ולהמתין ולראות שבאמת אנחנו נמצאים בירידה משמעותית, כמו שפרופסור רהב אמרה, צריך להבין שבמספרים שאנחנו נמצאים היום, בגל השלישי נכנסנו לסגר. כלומר, זה שיש ירידה, זה לא אומר שהמספרים טובים. המספרים עדיין מאוד גדולים. רגע, שנייה, מירב, את אומרת שלפי המספרים הנוכחיים כיום, של ההדבקות והמאושפזים וכו' וכו', זה היה הקלף לסגר השלישי? אנחנו מדברים על 3,500. אני מזכירה שבגל השלישי, אמנם היינו ללא חיסונים, בגל השלישי זה היה סימן לסגר, בהחלט. זה היה סימן לסגר. מה אומרים על זה במשרד הבריאות? אני להבנתי במשרד הבריאות מנסים ליישר קו אחרי מה שקרה, מנסים להתיישר. זאת אומרת שהאמירה של ראש הממשלה נפלה על אוזניים מאוד קשובות, זאת אומרת שהוא ידע מה הוא אומר. אני חושבת שזה יותר מזה, אני חושבת שזה בעצם העמידו אותם במקומם, והם הבינו מה מותר להם להגיד ומה אסור להם להגיד. אני חוששת שלא נראה הרבה מסמכים כמו המסמך האחרון שיצא מקבינט המומחים, שסותר ומבקר את מדיניות הממשלה. אני חוששת שלא נראה כאלה יותר, אלא אם כן ככה אנחנו באמת נהיה באיזה קטסטרופה. וזה עצוב לי להגיד, כי ברור שהייתה כאן השפעה של פוליטיקאים על המדיניות ועל המקצועיות. ודאי שהמספרים האלה קשים. אני רק אתן לך דוגמה קטנה, עכשיו באסותא, באשדוד, נמצא מישהו שצריך לחפש לו מחולל חמצן. ברגע זה ממש. כלומר, אנחנו לא נמצאים באיזה מצב מאוד אוטופי ומדהים. ברגע זה ממש יש בן אדם שאין לו אקמו. וזה בעיה חשובה מאוד, ואנחנו לא יכולים לשים את זה בצד, כן. רק בגלל שאנחנו רואים איזה אור של תקווה. תשאריתי רגע, מירב, תשאריתי. פרופסור רב, את שומעת את מה שאומרת מירב, שהיא מכירה את המערכת לפנים ולפנים, ואני שואל אותך, האם יש סיכוי שמעבר לזה שהציבור לא ממושמע, מעבר לזה שיש לנו בעיה, האם יש סיכוי שגם הדרג המקצועי קצת מפחד מהדרג הפוליטי? תראה, אני יכולה להגיד לך בצורה ברורה, אני בטוחה שקבינט המומחים, שאני אחת מהם, אין שם שום פחד של מהקטע הפוליטי, אנחנו לא קשורים, לפחות חלקנו. וממש, אני למשל אישית, אין לי שום, כאילו, אני דוברת אמת, מה שאני רואה, זה מה שאני... אבל אז כשאתם, הדברים שאתם מעלים בתוך הישיבות הפנימיות שלכם, האם זה מה שיוצא ממשרד הבריאות, אחרי שזה עובר את הדרג האדמיניסטרטיבי והפוליטי? תראה, אנחנו, אני למשל יצאתי באמת מתוך כאב עמוק לפני כשלושה שבועות, באמת על היעדר מיטות טיפול נמרץ, על קטע של באמת מנשמים חולים לא בטיפול נמרץ, היעדר אקמו, אני יצאתי עם זה כי זה האמת וזה כואב וצריך לדעת את זה, וזה לא עבר שום פילטר או שום... כן נתנו לנו להגיד את זה או לא להגיד את זה. אני חושבת שאנחנו באמת אומרים את כל האמת. כן, וזה חשוב מאוד. אני רוצה שאלה אחרונה אלייך, מירב. מירב, נראה לך חוששים מפתיחת בתי הספר ממשרד הבריאות במשפט? חייבים להגיד שפתיחת בתי הספר, המתווה של כיתה ירוקה, כרגע מתחיל רק ב-300 כיתות. כלומר, זה שבנט מצהיר הצהרות, זה נכון, אבל כרגע אנחנו מתחילים מתווה, מתחילים פיילוטים, אחרי, בעוד שלושה שבועות, יחליטו במשרד הבריאות ובמשרד ראש הממשלה, איזה אחד מארבעת הפיילוטים הוא הפיילוט הנכון ביותר. בסדר, יש כל מיני סוגים של פיילוטים, אחד PCR בקהילה, אחד כן, PCR... כן, אבל אני רגע, אני רוצה למכה אותך, כי הזמן שלי קצר, אני מתנצל. אז אני חושבת שבמשרד הבריאות כן רוצים לראות איך מערכת החינוך פועלת בצורה סדורה, ככה שיהיו כמה שפחות בידודים, הם נורא נורא מפחדים, וכן רוצים להגיע כמה שיותר רחוק לזמן שבעצם יאשרו את החיסונים. תגידי לי בכן ולא, המילה סגר עולה בדיונים? לא, לא. מזמן לא, okay. אין כזאת אפשרות, אין כזאת, זה אנחנו בכלל לא מדברים, אפילו מתקרבים לשם. אוקיי. Okay. אני מודה לך מרב כהן, כתבת הבריאות של וואלה, פרופסור גליה רהב, היה עונג לארח את שתיכן, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו כמובן פנינו למשרד הבריאות, ביקשנו שישלחו מישהו להתראיין, השר, סגן השר, או דרג מקצועי, או להגיב להתפתחויות. עד לרגע זה פניותינו לא נענו, אנחנו מצפים, אם תענו לנו, אנחנו נשמח להקריא את תגובתכם, או לראיין אתכם באולפן, מוזמנים.
אל תזוזו, אני רוצה לחזור לכמה נושאים חשובים. מיד איתנו שניים לדבר על האלימות בכפר קאסם. מעברון ואני חוזר. דברו, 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 דברו איתי. ניצב בדימוס, ברונו שטיין, לשעבר מפקד מחוז מרכז וראש אגף התנועה, ערב טוב לך, מה שלומך? ערב טוב. תשמע, ברונו, עלה פה מישהו ואמר, תראה, אני, מעכשיו זה כבר לא דיון של אלימות, רצח בתוך החברה הערבית, יש פה דיון של בעצם פגיעה בסמל מדינה לאור מה שקרה בכפר קאסם. איך אתה רואה את זה? אני מסכים עם האמירה הזו. אני לאורך שנים, אני אמרתי לפקודים שלי שכשהם הולכים לבצע משימה, אסור להם לדאוג. כי הסמל שהם נושאים על, על דש הבגד שלהם מייצג את דגל מדינת ישראל, המשמעות היא שמדינת ישראל עומדת מאחוריהם. בעיניי, מה שקרה בכפר קאסם, זה היה סוג של התמודדות מול הממסד השלטוני, הבעת כל מה ש... את כל התסכול שלהם, ואני חושב שזה לא פרסונלי לשוטרים, זה פרסונלי, זה כנגד מדינת ישראל. אני מסכים איתך, אבל, ואז עולה השאלה הבאה שלי. ברונו, אתה עברת כמעט הכל במשטרה. אין מקום שלא היית בו, אתה מכיר אותה מפנים ולפנים. מינוי מנכ״ל חדש, אנחנו שומעים שהמנכ״ל, שהמפכ״ל, סליחה, הרבה אנשים יוצאים נגד הדרך פעולה שלו. ואז עולה עוד שאלה, הדרג הפוליטי. ברונו, האם במשטרת ישראל היום מרגישים שהדרג הפוליטי עושה הכל כדי לגבות אותם, או שיש בעיה בפעולה של המשטרה? אני רוצה לומר משהו. משטרת ישראל... חיה מקום, הוקמה עם הקמת מדינת ישראל. משטרת ישראל החליפה ממשלות, החליפה שרים, החליפה ימין ושמאל, אבל מעולם ולעולם היא צריכה להישאר נטולת פניות ולשום קשר להשקפות פוליטיות כאלו ואחרות. אם אתה שואל אותי בסופו של דבר, האם לדרג הפוליטי יש השלכות על הפעילות של המשטרה? כן, אבל אני אומר מאיזה מקום. הדרג הפוליטי בסופו של דבר קובע האם משטרת ישראל תתעצם ותהיה חזקה ותהיה מתאימה לא ל-2021, ל-2025 ול-2030. לצערי, משטרת ישראל נשארה בערך 10-15 שנה מאחור, בעיקר בנושא של כוח אדם ותגבור לאור. מדינת ישראל צמחה ב-20 שנה האחרונות, אני חושב שב-30-40 אחוז. משטרת ישראל אפילו לא התקרבה לכך. זה עצוב מאוד מה שאתה אומר. אני רוצה לצרף אלינו לדיון את טלב אסנה, לשעבר חבר כנסת מטעם רע"מ. ערב טוב, טלב, מה שלומך? ערב טוב. תשמע, אני לא יודע אם תפסת את כל מה שאמר ברונו, הוא אמר דברים כאילו קשים וכואבים, ואני רוצה להכניס לך לדיון במקום הזה שבו יש צומת, שמדברים על האלימות בחברה הערבית, ואנחנו בדקנו את המספרים, בשנת 2014 המספרים היו כ-54 נרצחים בחברה הערבית, 38 ביהודית, ומאז יש קפיצה בחברה הערבית, וראש הממשלה יודע את המצב, ופתאום אחרי מה שקורה בכפר קאסם הכל מתפוצץ. אז בשלב הראשון אני רוצה לשאול אותך, האם יש בכלל טעם לסוג כזה של אלימות גם כנגד המשטרה, מטעם קבוצה שבעצם אמורה להיות משמר אזרחי, איך אתה רואה את זה? א', אני... זה שאני נגד אלימות בכל צורה שהיא, אני מתקומם נגד הצביעות. הרעש הזה היה צריך להיות על רקע רצח של 100 אזרחים ערבים מתחילת השנה עד היום. הרעש הזה להפוך של חנות ולהרעיד עולמות, צריך להיות על רקע זה שמאז אוקטובר 2000 עד היום נצחו יותר מ-1,500. איפה המשטרה? איפה המדינה? מה זה דם זרחים ערבים מתקר? עד שבא מישהו ונתן סתירה לשוטר. אם זה היה קורה בהתנחלות, מתנחלים נותנים סתירה לשוטרים, למפקדי צהל, זה עובר רגיל. אבל מה זה ערבי? יתן סתירה?
ולכן אני אומר, זה שראו את האלימות בכפרים הערבים ושתקו, יקבלו את האלימות בכפרים ובערים היהודיות. הפושעים לא יודעים גבולות. ומי שישלט עצמו שאפשר לשלוט באלימות ובעבריינות והפשע וסחר בסמים ופרוטקשן, יהיה נחלתם של האזרחים והכפרים הערבים, הוא טועה. אז רגע, אז יש לי שאלה. טלב, מה שאתה אומר זה בעצם שיש מצב שתהיה זליגה, כי באירוע הנקודתי הזה, צריך להגיד, זה גם אנשים, שזה קבוצה מאורגנת שנקראת החירסה, שעובדת בכפר קסם, ממעט לסייע לתושבים במקרה שלא מגיעה המשטרה, והחיכוך הזה שנראה אלים מכל הכיוונים שלו יצא מכלל פרופורציה, ואנחנו מתנגדים לאלימות. אתה בעצם אומר שתהיה עוד זליגה של אלימות של קבוצות עברייניות לתוך החברה הישראלית היהודית? כבר ירו על הבית של נצב חקרוש בכפר קנה, ירו על נעדות משטרה. אז כבר יש, הם מקבלים אומץ, הם מקבלים תרוזה. ואני מאשים, אני רוצה להגיד לך עכשיו, אומרים, נכניס את השבק ונכניס את העולם ונבטל בבית משפט, זה שטות. יש מדיניות חסרת אחריות, שבכוונה או בעצימת עיניים, אפשרה לאלימות הזו להשתלט ברחוב הערבי. רצו לפגוע במרקם החברתי, שהציבור הערבי יהיה עסוק בבעיות שלו, ויתחיל לקרוא למשטרה ולשבק ולמשפר גבול ולצבא להיכנס, להחזיר אותנו למדינת משטרה. אני רואה את ברונו. זה אסור שיקרה, יש חוק. רגע, שנייה, טלב. צריך רק רצון כדי להתמודד עם הפשיעה. טלב, רגע, אני רואה את ברונו מהנהן בראש ללא. ברונו, בוא תן לי רגע את הזווית שלך על העניין הזה. מה קורה? אני ממש לא מסכים עם הדברים האלו. אני אייצג את משטרת ישראל. אני הייתי מפקד מחוז מרכז, אני יכול לפרט לך את הערים ואת הכפרים, זה רמלה ולוד וטייבה וטירה וקלנסווה, שהיו תחת פיקודי. אני ניהלתי מערכת יחסים שם מצוינת עם המנהיגות. אבל אני אומר לך, וחבר הכנסת טלב אלסאנע, בוא נשים את הדברים. לטעמי, חלק מהמנהיגות הפוליטית הערבית מעדיף להתעסק בבעיות גלובליות במקום להתעסק בתוך הבעיות הפנימיות שקיימות בחברה הערבית. מדינת ישראל... אני אשאל אותך שאלה. בוא נתעלם מבעיות גלובליות. אתה מפקד מחוז מרכז העיר. המנהיגות הפוליטית הערבית אין לה סמכות לעצור או לאסוף נשק או להעמיד לדין, אין לה שום סמכות. האחריות להבטיח ביטחונם של האזרחים בג'לג'וליה, בטייבה, ברמלה, בלוד, ביפו, זה התפקיד שלך. ושם אתה נכשלת. כי מי שצריך לספק את הביטחון לאזרחי המדינה, יש לו את הסמכויות לעשות חיבוסים, לעצור אנשים, לאסוף נשק, לתפוס רוצחים ולשלוח אותם מאסר עולם אחרי סורג ובריח, זה לא אותו חבר כנסת שיכול לדבר, אין לו סמכות, אפילו הוא מאוים. הוא מאוים על ידי ארגוני הפשע. אני גם רוצה... אז בוא, לא גם... נגלגל את האחריות. לא אני... נגלגל. רגע, למשטרת טלב, ישראל, אני... עכשיו ראינו רק משפט אחרון. רגע, משפט טלב, אחרון שנייה. מסיים. בקרה, אני מסיים, רק בשבילך. תן לי מסיים משפט. מה, טלב אלסאנע, אני לא ממעיט, אני לא ממעיט מהערך, ברונו, אני לא ממעיט מהיכולות ומהערך משטרת ישראל כאשר היא רוצה. לפני שבועיים שלושה, כאשר היו אסירים שברחו מכלא גלבוע, שבעה ימים משטרת ישראל הוכיחה לכולם שהיא מסוגלת. אז למה היא לא יכולה לתפוס את הרוצחים בנצרת, בטירה, בג'לג'וליה, כמו שהתמודדת okay, עם טלב, הפושעים? שנייה, טלב, תעצור רגע. משפחות הפשע טלב, בבת ים. טלב, בבת ים, טלב, בבת ים, טלב, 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 תעצור רגע. אם לא תעצור, אני אעצור אותך. טלב, שנייה, ברונו, אני גם רוצה להוסיף עוד משהו ברשותך. יש המון שיח על העובדה שמשטרת ישראל מחזיקה במשך שנים מערכת יחסים עם משתפי פעולה שגם מפעילים אלימות בקרב החברה הערבית. עכשיו, השאלה היא נקודתית. גם אם אני מסכים איתך, ואני לא בהכרח מסכים איתך, הנושא הפוליטיקאים שמייצגים את החברה הערבית במדינת ישראל, איפה המשטרה פה? איפה הכוח של המשטרה בלעצור את כל הזליגה הזאת של הנשק? מישהו גונף את הנשק מבסיסי צהל, ברונו? אני אומר את זה, ואני אומר את זה לאורך שנים.
השיתוף פעולה הזה שצריך להיות, הוא חייב, הוא חייב, הוא חייב להיות בין כלל גופי הביטחון. אני אומר, החברה הערבית לא צריכה לפחוד מזה שיש שבק ויש צהל. צהל צריך לשמור על הבסיסים שלו, שלא יגלבו כלי נשק, שלא יהיה זליגה מיהודה ושומרון, שבואו נשים את הדברים, בואו נסתכל בשבת, התנועה שמתקיימת. למה לא שמר צהל עד היום? למה לא שמר על הבסיסים שלו? למה לא שמר? איך הגיע הנשק הזה לידיים של הפושעים והרוצחים? איך הגיע? אני מסכים איתך, אני מסכים איתך שלנו יש הרבה מאוד מה לעשות וצריך לעשות, אבל לבוא ולהגיד, לנו אין שום אחריות בסיפור הזה, אני הכרתי ראשי רשויות ערביות וראשי רשויות... אל תגלגל אחריות, אתה המשטרה. רגע, טלב. אני אחראי אחוות חוק. יש לי סמכות לחוק. טלב, תן לו לסיים משפט, רגע. אתה, ואני אומר שאם כך, צהל ישמור, והזליגה הזאת והתנועה שקיימת בין יהודה ושומרון לכל הכפרים הערבים, היא צריכה להיפסק, ואיפה שצריך לשים את היד, לשים את היד. ואני אומר לך שגם לכם זה יעשה טוב. כי יש פה אחוז מאוד קטן של עבריינים שפושעים, ששם את כל החברה הערבית בסיטואציה שאתם לא רוצים לחלק. אוקיי, רגע, לא, שנייה, טלב וברונו. מר טלב אסנה, תן לי להשלים משפט. ברונו, תסיים את המשפט. ועדיין אני אומר לך, אני לא בורח מהאחריות שיש לי, כאיש משטרה, אבל אני אומר לך, אל תגיד לנו אין אחריות. אנחנו לא קשורים לזה. רגע, אני... אתם קשורים, אתם מנהיגי ציבור. כשיש פרעות 2000, כשהיו אירועי אוקטובר 2000, יצאתם החוצה והפגנתם. אני אומר לכם, אתם לא מפגינים כנגד הרצח, אתם לא מפגינים כנגד האלימות, אתם לא מגנים אותה. אני מבין שאתם אתם נמצאים באיזושהי סיטואציה... ברונו, שים נקודה רגע. אני רוצה לשאול... רגע, טלב, אני אוריד משידור. אתה חייב להקשיב לי רגע, טלב, שנייה. תפסיק לאיים עליי באלימות. לא, שנייה, טלב, אני חייב כי אין לי זמן, חביבי. תן לי רגע לנהל את הדיון, לא דיברתי מילה 6 דקות. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אבל משפט מכל אחד. יש דרך לעצור את האלימות במיידי, טלב, אתה ראשון. כן, שינוי חקיקה, שינוי אכיפה, קבלת סמכות. למשטרה יש את הכלים, לא צריך לגייס משטרה, ולא צריך צהל, ולא צריך שבק. המשטרה יודעת לעשות, רק נקודה. כדי שיהיה לה רצון לעשות. נקודה. ברונו, בבקשה, אתה. אני מסכים איתו, וצריך עוד 5,000 שוטרים כדי לתת לזה מה שנקרא שתהיה נוכחות. 10,000 שיהיה. למה 5? אהלן וסהלן. וואלה, אני חייב לציין, הפתעתם אותי בסוף. חבר הכנסת לשעבר של רם טלב אסנע, ניצב בדימוס ברונו שטיין, כרגיל, היה לי לעונג לארח את שניכם. תודה רבה. תודה רבה. תגובות, ממש כמו באייטם הראשון בנושא האלימות בחברה הערבית, פנינו לשר לביטחון פנים ולמשטרה, פניותינו להתייחס לנושא, לא נענו עד לרגע זה. אנחנו שוב חוזרים ואומרים, גם לשר לביטחון פנים עומר בר-לב, וגם למפכ"ל המשטרה, האולפן שלנו פתוח, משכן לילה, תשמח לארח אתכם. ועכשיו אל תזוזו, כי לקראת הסוף יש לי דובדבן. מוזיקה, לא לזוז. תראו אותה, אל תראו אותי. לירון בן שמעון, זמרת ויוצרת. היא מסתכלת על המצלמה הנכונה, ערב טוב לך, מה שלומך? ערב טוב, מה נשמע? הוא ישב פה וכל האנרגיות הבלגניסטיות האלה היו סביבך. אבל אנחנו שמחים שאת פה אצלנו במשכן לילה. גם אני שמחה. מי את? מי אני? שאלה ארוכה, אתה יודע, זה יכול לקחת לך... תתחילי, אני עוד לא יצא כאן, איך את צריכה לעצור. אז לא, אני אעשה את זה קצר, זמרת, יוצרת. היצירה זה החיים שלי, כותבת ומלחינה המון, גם לעצמי, גם לזמרים. זהו, זה הקטע, כאילו קראתי קצת עלייך, זה לא שאני אומר עכשיו, טוב, בסדר, אז את רק עם עצמך, אדם בתוך עצמו הוא גר.
עשית גם דברים להרבה אנשים אחרים. נכון. אבל רגע, ספרי לי קודם קצת על עצמך. זמרת, יוצרת. זמרת, יוצרת. השקתי לפני, בדיוק לפני שהתחילה הקורונה, את האלבום בזאפה, תל אביב. את האלבום, שהוא בעצם, הוצאתי אלבום ראשון, ואז שני מיני אלבומים. זה היה טוב או רע לפני הקורונה, בול? זה היה מושלם. כן? זה היה מושלם. כי זה בדיוק, את יודעת, לפני, ואז הייתה עצירה כזאת. כן, זה היה כזה, זה הדובדבן שבקצפת שנייה לפני, בשבילי, זה היה כזה... כי תחשוב, כי אחרי זה לא היו הופעות. זהו, בדיוק, זה העניין. גם זאפה, אנרגיות וזה, באים. מצד שני, אחרי זה היה הרבה יצירה בקורונה. אני רוצה רגע לדבר, קודם בוא נעשה name dropping. יאללה. למי כתבת, עם מי עבדת, זרקי, ככה שמות תפציצי פה. יאללה, מגניב. אז אישי לוי, הלחנתי לו, זכיתי להכין לו, זהבה בן, אריק סיני, אראל סקאט יוצא מחר. רן דנקר גם יוצא בשבועות הקרובים. זה קטע, כאילו, אני אשאל אותך שאלה. כן. אני כותב בעצמי, לעצמי, עם השם שלי, לא אקדמיה. אני, השם שלי מתנוסס על המאמרים שלי. אין מרגישה שכאילו, את הכותבת, כן. מישהו חם בעצת, שי לוי. כבוד גדול, והגרון כן? כזה לא יהיה לי בחיים, אתה זה יודע. זה אהבה. זה כבוד ענק בעיניי. כי זה זמרים, שבאמת כאילו, הקול שלהם זה קול שאני מעריצה ואוהבת, ומבחינתי זה כבוד ענק. זה מדהים. ממש. אבל עכשיו אני רוצה לדבר על, על מה שאת עושה. כי אני אוהב מוזיקה, גוון. אבל אני, אם זה מוזיקה כזה שיר, הלכתי בשדות, ראיתי פרח, נשקפתי על הדשא, הרחתי את השמש. זה עוד לא יצא לי, לא. לא, בסדר, אנו חפף. את עושה מוזיקה שיש בה גם אמירה פוליטית מאוד חשובה, שמתחברת גם למשכן לילה. כאילו, אמירה פמיניסטית. יש פה משהו. אני רוצה לדבר איתך רגע על האספקט הזה. סבב. כי אני רוצה שתסבירי, א', מאיפה זה בא, וב', כאילו, איך את מרגישה שאנשים מסתכלים על המוזיקה הזאת סביבך? כן, אז יש עם זה קושי מסוים. יש כאלה שהיא מחליקה להם יותר בגרון, ויש כאלה שפחות. זה בעיקר השיר החדש בעצם, מה שאנחנו מדברים עליו, וואה חד פה. כן. הוא בא בכלל... שאת בין... לא תעשי אותו היום באולפן? לא, היום אני אעשה שיר אותו. אחר, כן. כן. אבל, אבל זה באמת לא בא ממקום של פוליטיקה, או זה בא ממקום של... זה התחיל הכל בשיחת בנות, ערב, מרגריטות, שוטות, סבבה, צחוקים, ואיכשהו הגענו למסקנה שכל אחת חווה את אותה חוויה במרחב הציבורי, עדיין נערות שוביניסטיות, עדיין יציאות ב-2021 שלא היית מתאר לעצמך שעדיין... לא מתאר, מתאר. אני מתאר. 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 וזה כאילו הרצנו דחקות כזה, וכל אחת אמרה, כן, לא, לי אמרו ככה, לי אמרו ככה. אנחנו רואים את רואה. הנה, זה מה שאנחנו רואים פה כזה. ניסינו באמת להציג גוונים שונים של נשים באוכלוסייה. יש פה נזירה, יש פה אשת עסקים, יש פה ילדה טובה כזו. כאילו מין גוונים נשים, גוונים שונים. כי את יודעת, יש בזה משהו, גם בקליפ הזה וגם בדרך שבה שילבתם גברים שונים בקליפ שאומרים ועושים דברים, יש פה משהו שאתם אומרות, משהו מאוד מהותי על החברה הישראלית. אין דמות לאישה שנפגעת במרחב הציבורי. בדיוק. זה כולנו. זה כולנו, וגם מעבר לזה, לא, אנחנו לא באות כקורבנות פה, אנחנו באות דווקא לחגוג את העניין הזה, שהיום נשים יותר ויותר לא חוששות בעצם להביע את, ולספר מה שקורה להם במרחב הציבורי. יש תחושה של יותר פתיחות לדבר על הדברים. ניתו. כן, אז נכון, בדיוק. יש פה איזה פטיש שבא בדיוק. לפנים של כל הגברים שחשבו לעולם חוסן, בדיוק. אני אעשה מה שבא לי, הם פחדות ממני. נכון, נכון, נכון. אז זה בא משם, וזה בא ממקום של לחגוג את זה, ולא ממקום קורבני. אוקיי, בוא נדבר רגע גם על ההיררכיות בתוך אנשים, וכאילו החשיבה הנשית. כי תראי, אני מלמד באוניברסיטה קורס, זה כן. חשוב לי, כי אני אראה את הרעיון הזה. כן. לסטודנטיות והסטודנטים שלי. אחד מהדברים שאני מלמד אותם, שבעצם המהפכה הלהט"בית, כן. פמיניסטית, הייתה, הבסיס שלה היה בתוך הנשים הלסביות. הנשים הלסביות היו הכוח המניע, הרבה שכוחים. וואל. היה פיצול מאוד גדול בתנועה הלהט"בית, כי הנשים הפמיניסטיות הלסביות הרגישו בשנות ה-60 שהגברים מתייחסים אליהם לא יפה. היה ויכוח קרע מאוד גדול, שהנשים איחו אותו עם התפוצה של האיידס בקרב ההומוסקסואלים. הם פשוט באו לטפל בגברים, שפשוט נפלו חולים, במיוחד בעידן רייגן. ואת ברעיון איתך מתארת כאילו סקשן שמאוד התחברתי אליו, לעובדה שנשים לסביות, ואני רוצה שתסביר לי מה את אומרת, כן. יכולות בעצם להשפיע יותר בדיון הפמיניסטי. כי בעצם איך שאני רואה את זה, מלכתחילה מוצאים אותנו מהמיינסטרים. זאת אומרת, לא מצפים מאיתנו לדברים שאולי מצפים מנשים סטרייטיות.
כאילו, אבל איך אפשר לעשות את זה? כי זה מדהים אותי. כי זה לשבור מוסכמות, וברגע שאתה שונה, אז יותר קל לך גם לשבור מוסכמות, כי אתה אומר, פאק איט. אוקיי, אני כבר שונה. אז כאילו, אז למה להתחתן? אז למה זה? אז לעשות את הדברים כבר בדרך קצת אחרת. דיון החתונה זה דיון חשוב. זה דיון בפני עצמו. כאילו, אם אתה נכנע לפטריארכיה ומתחתן, הוא אומר, פאק איט, את אמרת לו, אני רק מצטט אותך. בדיוק. אז כן, אני פחות מתלהבת מהעניין הזה, אבל אתה יודע, כל אחד, זה לא קשור אגב לנטייה מינית. לא, ברור לי. כאילו, מלא רוצים להתחתן, רוצות להתחתן, וזה לגמרי מגניב ולגיטימי. אבל כן, אני תמיד הייתי קצת מורדת כזאת, אז כאילו... ואז אני מוסיף את הדובדבה על הקצפת, את גם מדברת על הזהות המזרחית שלך, אני אוהב לקרוא לזה מדינות הערב והאסלאם. ואת אומרת, זה גם חלק אינטגרלי ממני, גם חלק מהמוזיקה שאני עושה. כן, כן. ואיך זה בא לידי ביטוי? כי את יודעת, כל אחד, דודו טסה אומר שהוא עושה את זה. נכון, שמה הוא עושה בעצם? שהוא משלב את הזהות המזרחי, שהוא לוקח את הקווייטים של סבא שלו. נכון, אני באתי בכלל מהרוק אנד רול, אבל כאילו, היה לי באיזשהו שלב, הכרתי, זכיתי להכיר את אהובה עוזרי, ולשתף איתה פעולה, ולהופיע. וואלה, הנה עוד דבר שלנו, המלכה האם. המלכה האם. פתחה לי את הצ'קרות לים תיכוני, אירחה אותי בהופעות, אירחתי אותה, זה באמת היה כבוד גדול. הנה משהו שלא ידעתי בתחקיר, תראו איזה קטע, הרגתם אותי עכשיו. באמת, היא ממש פתחה לי את העניין הזה של להתחבר שוב לשורשים, ולמשהו המזרחי הזה, ולא, אני לא תימניה, אני מרוקאית, וכן, כאילו... היא מדהימה. אהובה עוזר, הייתה, אללה ירחמה, זכרה לברכה. כן. אני... יש לנו עכשיו מופע לזכרה ממש, מלכת הכרם, מופע שלם. תגידי. אז אני אספר, אין לי כרגע תאריך לחדש. תגידי לשם, תגידי לנו לאיפה. אז כרגע אין לי תאריך חדש, אבל יהיה בקרוב. אבל מי שיחפש מלכת הכרם... מלכת הכרם, אהובה עוזר, מופע מחווה לאהובה עוזר, שמשלב גם קטעי קולנוע נדירים על אהובה. מספר את הסיפור שלה, של החיים שלה. מופע אינטימי, גדול. לא, מופע עם שמעון פרנס, וכאילו עם עופר פנחסוב, שבעצם עשה עליה את הסרט יצאו לפעמונים, גלית גיאת. הגנתי אותו, גלית אחלה חברה. מדהים. כן, וואי, תקשיבי, אני זה, איך הרסתם לי את הקטע הזה? הרגתם אותי, טוב. אז עכשיו ספרי על השיר שאת הולכת להשמיע לנו, כי כולם צועקים עליי, תפסיק לדבר איתך. יאללה, יאללה, אז בוא פשוט נשיר, זה נקרא אור, שיר שכתבתי והלחנתי, זה שיר... מהאלבום האחרון שיצא לפני הקורונה. מהאלבום האחרון, לחזור, שהושק בזאפה לפני הקורונה. אז אני אגיד לכם, אם תחפשו את לירון בן שמעון, אם תחפשו את לירון בן שמעון, תגלו את כל הדברים האלה שדיברנו עליהם ועוד, היא יוצרת מדהימה, והיא תכף תשיר לכם את אור. אני אומר לכם בינתיים לילה טוב, תודה רבה ליוסף התנאי מן התרגום לשפת הסימנים, מישל שעומד פה ומזיז את כל האולפן בזמן שאנחנו יושבים, קבלו את לירון בן שמעון המדהימה. תודה. המרדף הזה גדול עליי ערב ערב לידך ולא לראות אותך המרחק הזה כואב מדי אור בטח עוד יחזור לילה אור בטח עוד יחזור את כל כך יפה כשאת שוב לחזור איתך להתחלה את יודעת זה פוצע את יורח עצים בלי מטרה אולי זה לא עוזר את לא יודעת לשקר אור בטח עוד יחזור את כל כך יפה כשאת
רציתי לגלות הכל, אולי פחדתי שבסוף ניפול, רק תשמרי לי את הסוד הזה בעיניים. בטח עוד יחזור לילה לעיר, ולך אין שקט. בטח עוד יחזור, את כל כך יפה כש גם כל פעם עונים, הנה אני פה עושה לייב בפייסבוק לכולם, כותבים שאת שרה מדהים. תודה אני רוצה להודות לכם שהצטרפתם אלינו, לירון בן שמעון המדהימה, עוד מעט בהופעות, חזרה, נגמר הקורונה, הנה שמעת אין תו ירוק וכו' וכו'. תודה שהצטרפת אליי, היה לי לעונג. תודה, היה לי לעונג. תודה לכל העושים במלאכה, אנחנו נהיה פה, אני אהיה פה עם כולם ביום שלישי, נעשה את העבודה של משכן לילה, לילה טוב לכולם, אוהבים אתכם.